קריית ים, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, רגע אחרי השיעור שלי מרחובות, אני רוצה להגיד לכם קודם כל שכמה אני שמח וגאה שיש אנשים כאלה בעולם, כמו אנשים שנרתמו ונתרמו, לחודש בחודשו לעשות פה שיעור עד תום השנה של הבן שלך. אם זה מהמשפחה שלכם, אם זה אנשים זרים בכלל שגרים ברחובות, אם זה אנשים שגרים פה, אם זה אנשים שאפילו לא מכירים אתכם, תעשה הכל לשמח את המשפחה לעשות שיעור כל חודש לעילוי נשמת הבן שלהם. שזה דבר שהוא לא מובן מאליו. היום אנשים הם לא כאלה, אני אומר את זה בשיעורים שלי, אנשים הם לא כאלה טובים. נהיינו רעים, סליחה שאני אומר את זה. אנשים היום לא כאלה טובים, אנשים נהיו אכזריים, אנשים נהיו רעים. אנשים היום אוהבים רע. יש לי בחור, התחננתי אליו שהתחתן עם הבחורה הזאת, התחננתי אליו. לא אומר, אני לא נמשך אליה, לא, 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 לא יודע, אני אומר, זה מי כן? אומר לזאת שהייתי איתה, אבל בגדה בך, אבל היא הייתה רעה אליך. יש משיכה היום לאנשים להיות עם אנשים רעים. יש היום לגבר משיכה להיות עם אישה רעה. לא, לא טוב לו שטוב, לא טוב לה שהיא טובה. אני הייתי עכשיו בחוץ לארץ, היה לי שיחה עם מישהי שהעידה בפניי שהיא בקשר עם עם הבחור שהיה מכה אותה. בחור, חבר שהיה מכה אותה. הבחור עכשיו שאיתה, זה בחור שנשאר לו עם שני ילדים ממנו. היא לפני זה הייתה עם מישהו 7 שנים, 7 שנים היה מכה אותה, מרביץ לה, משפיל אותה, גומר אותה. היא באה בוכה לידית שלה, שהיא סובלת סבל מרורים, יסורים קשים. הוא הציל אותה ממנו, התחתן איתה, הביא את 2 ילדים, אוהב אותה, אהבת נפש גדולה, והיא בכלל חושבת על ההוא שעשה לה רע. בקשר עם ההוא שעשה לה רע. אני אומר, יורם, אנחנו נהיינו כאלה אנשים שמזוכיסטים. איפה שרע נמשכים. איפה שרע רוצים, איפה שטוב, לא טוב להם. אני סיפרתי עכשיו, הייתי בשיעור, לא משנה איפה, בא לי אבא, אומר לי, ראית שיצאתי ונכנסתי? אמרתי לו כן. למה? אמרתי משהו לא בסדר? אני מוכן לקבל ביקורת בונה. הורסת לא מוכן, בונה אני מוכן. אמר לי, אתה דיברת על אהבה של הורים לילדים, ילדים להורים. זה כל כך נכון, עד כדי כך שזה נכון אצלי בצורה קיצונית. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר שתבין, אני עברתי גירושים קשים, שנלחמתי למען הילדים שלי, שיהיה להם הכל, לתת להם הכל, לעשות הכל. זה ילדים שלא צייצו וקיבלו. אני, ברוך השם, לכן שלא חסר לי כלום, הוא אומר, אני, ברוך השם, האוטו שלי בחוץ, זה לא הלוואה, זה גרם מהים מה שיש לי, אני לא חסר לי. אומר, אבל אני מחקתי את הילדים שלי מהירושה והצבא שלי, הם לא יראו מני אגורה אחת. למה? הוא אומר, הם אוהבים את הרוע, הם אוהבים את הרע, הם לא אוהבים את זה שיש טוב. היום ילד יש לו אבא טוב, לא מעריך אותו. זה טירוף אחד גדול. היום ילד יש לו הורים טובים, לא מעריך אותם. אבל אם יש לו איזה מישהו רע, הוא מעריך אותו. זה לא להאמין. העולם נהיה כזה הפוך, שיש לך אבא טוב, אבא שעושה הכל למענך, לא מעריך אותו. אמא שעושה למענך הכל, לא מעריכים את זה. אבל מי שרע איתך, מעריכים אותו, אוהבים אותו. חבר, איזה חבר רע, מעריכים אותו. איזה ידיד טוב רע, מעריכים אותו. טוב, לא מעריכים. זה נהיינו עולם מטורף לגמרי. נהיינו אנשים שחיים בטירוף לגמרי. שאת הטוב לא מעריכים, את הרע מעריכים. את הטוב לא רוצים, לרע מתקרבים, לרע נמשכים. אם אנחנו אחרי השיעור הזה לא נשנה אחרי מה להימשך, אנחנו נהיה אנשים גמורים. בין אנחנו צעירים, בין אנחנו מבוגרים. אני, שסגרנו פה שיעור כל חודש, לעילוי נשמת הבן של, הבן שלך, אני אמרתי לעצמי, רונן, שזה לא יהיה לבטלה, שזה לא יהיה עוד שיעור. שזה יהיה שיעור שכל פעם נלמד מחדש, איך להיות יותר טובים, איך לסור מרע לעשות יותר טוב. תראה לאן הגענו, לאיזה דור הגענו. אנשים נמשכים אחר הרע. אנשים נמשכים אחרי רע, אחרי חברה רע, אחרי אנשים רעים, אחרי עבודה רע.
אתה אומר לבן אדם, אל תתעסק ברע הזה. זה, מחר תשלם על זה ביוקר. אני, אל תלמד אותי. אבל אתה מחר תבכה על זה. אל תלמד אותי, הנה הוא עושה ומצליח. למה שאני לא אצליח? אבל זה רע. לא, לא, אל תלמד אותי, אומר. אני, לא, זה לא רע. אתה רואה רע, אני לא רואה רע. אבל תראה, אנשים עובדים, מתפרנסים, נהג מונית, נהג מסעית, נהג אוטובוס. עושים משלוחים. למה אתה עושה משלוחים? משלוח מנות. למה אתה כל המשלח מנות לאנשים? אתה תשלם על זה בסוף. אומר לך, זה כסף טוב, אני לא אהיה פרייר כמוהו. הוא מה הוא מרוויח? 7, 8, 9 אלף שקל? אני אביא את זה ביום. אתה תשלם על זה אבל. לא. נמשך לרע. אנשים נמשכים לרע. לצערי, בני, מעריכים את התור רק כשמאבדים אותו. כל דבר בחיים, רק כשמאבדים, מעריכים את זה. היום השיעור שלי בעזרת השם יהיה על לא רק להעריך את הטוב, אלא לחפש את הטוב ולמצוא את הטוב ואת הטוב לא לעזוב, והטוב הוא אנשים טובים. כי הרמב״ם כותב, יש טבע בעולם שהוא טבעו של האדם, והטבע הזה הוא להימשך אחר בני אדם. יש טבע רע בעולם. מה הטבע הרע? יורם, שאנשים נמשכים אחרי בני אדם. טבע. מחכה את בני עירו, הוא מחכה את חבריו. הוא נמשך אחריהם ועושה אחריהם את מה שעושים הם בעצמם. הוא לא עושה מי שלו. ומה שחבר שלו עושה, הוא גם רוצה לעשות. מה שחבר שלו נוגע, הוא גם רוצה לגעת. מה שחבר שלו טעם, הוא גם רוצה לטעום. מה שחבר שלו קונה, הוא גם רוצה לקנות. למה? כי יש טבע בעולם. שאנשים נמשכים אחרי בני אדם. זה רמב״ם. אומר הרמב״ם הקדוש, ידע בן אדם, ידע בן אדם, שיש טבע רע בעולם, יש טבע רע. שאנשים נמשכים אחר טבע בני אדם, ואינם עושים משלהם או מרצונם. יש טבע. מה הטבע? אני לא עושה מה שטוב לי. אני לא עושה מה שנכון לי, אלא אני עושה מה שהוא אמר לי שנכון לעשות. אני לא עושה את מה שצריך, אני עושה את מה שחבר שלי אמר, כדאי. אני לא עושה מה שאני יודע שהוא הכי נכון. אני עושה את מה שחבר שלי עושה, אני רוצה שכמוהו. שתבינו. רוב הבני אדם שיושבים כאן, ולא בשביל לרדת על מישהו חס ושלום, רוב בני אדם שיושבים כאן איתי בשיעור, הם לא אנשים מקוריים. הם אנשים חקיינים. לא משנה במה, אל תיפגעו. אתם, כמעט אף אחד ממכם לא עושה באמת את מה שהוא מבין ויודע שנכון. אם הייתם עושים מה שאתם חושבים שנכון, או שהייתם מקשיבים לאנשים חכמים והייתם הולכים בעקבותם, לא הייתם במצב שאנחנו נמצאים בו היום. למה? כי רוב האנשים שנמצאים כאן עושים מה שאחר עושה. אם חבר נוסע לאילת, גם אני רוצה לנסוע לאילת. מה יש לך באילת? מה לך ולאילת? אין לו. אבל חבר נוסע לאילת, גם אני אסע לאילת. חבר יתחיל לשתות, גם אני אתחיל לשתות. למה? הוא ייהנה, אני לא. תראה איזה כיף לו, איזה סטלה. למה שאני לא אהיה בסטלה? אבל אבא שלך חינך אותך לא לשתות. אבא שלך אמר לך שלושה דברים, אל תעשה. אל תשתה, אל תעשן ואל תה. למה התחלת? לא, הוא אומר לך, חבר שלי התחיל. חבר שלי טעם, אמר לי זה מדהים. הלכתי בעקבותיו. יורם, כולנו פה. אנשים שעושים מה שאחרים עושים. שתבין. אומרת התורה, אם אדם לא יישאר הוא וירצה להיות אחר, והאחר לא יישאר הוא וירצה להיות אחר, זאת אומרת, אם אני רוצה להיות אתה, ואתה רוצה להיות אני, אתה לא תהיה אתה, ואני לא יהיה אני. אבל אם אתה תישאר אתה ואני אשאר אני, כל אחד יישאר אנחנו. היום אני רוצה להיות אתה, אתה רוצה להיות הוא רוצה להיות הוא, ואנחנו אף אחד לא אנחנו. היום בן אדם במקום להיות מיוחד, הוא רוצה להיות כמו כל אחד, ואז לא נשארים מיוחדים. במקום להיות שונה, להיות מטורבט, להיות משכיל, להיות מנומס, הוא אומר, אם כולם כאלה, גם אני אהיה כאלה. אם כולם אומרים שזה הולך, גם אני אהיה כזה.
אם כולם קוראים לזה גבר, גם אני רוצה להיות גבר. כי אם מישהו יתחצף אליי, או יפגע בי, ואני אשתוק, יגידו שאני סמרטוט ולא גבר. אבל מה כולם עושים היום? רונים, מחזירים, לא שותקים, לא פריירים, אח שלי הוא גבר. ואז מחר, איך זה נראה בפני אנשים? אם מישהו פגע בי ולא עניתי, אז אני לא גברי. זאת אומרת, הוא לא עונה, כי הוא יודע שמה שהוא עושה זה בסדר. הוא עונה, כי ככה העולם עושה. כולם עונים. אם אני עכשיו לא יראה לחברה שלי שאני יש לי מילה ואני אמביציוני, אז אם מחר לא תחזיק מני. כי ממי מחזיקים? ממישהו גברי. אז אם עכשיו היא כזה וזה, ואני אלך לאיזה מקום כזה וכזה, ומישהו יגיד לה עולי מילה, ואני אשתוק, אז היא תגיד, אתה לא גבר, אתה לא גברי, אתה נמושה. ואז מה הוא ירגיש? אבל התורה אמרה, ישמע אדם מביזיונו, וידום. אומר הרמב״ם זה שאתה מבין ויודע. אבל טבע העולם מהו? לענות, להיות גבר. וזה שאתה עונה ונהיה גבר, אתה לא אתה, אתה פשוט רצה להיות כמו אחרים. רוב האנשים שנמצאים בבתי סוהר, זה אנשים שחיכו התנהגות של אנשים אחרים. הוא לא כזה בטבע שלו. הוא אדם נשמה טובה, הוא לא כזה. רוב האנשים שנכנסו למקום של אימורים, הוא לא אחד שיש לו בדם אימורים. הוא לא כזה. רק היה לו חבר שמאמר, או חבר שלימד אותו לאמר, או חבר שאמר לו בוא נשחק. שהוא התחיל לשחק. זהו, זה לא יום אחד אדם קם ואמר בתור ילד בני, איפה הז'יטון? אף אחד לא התעורר בבוקר ואמר, תביא תופס לאוטו. ראיתם פעם ילד בגיל 4 אומר לך, אבא, עוד שעתיים יש את הגרלה של הצ'אנס. יש דבר כזה, דבר כזה, למה? כי ילד משלו לא יודע מה זה. אבל מה קורה? הוא גודל לדוגמאות. בין דוגמה אישית בבית, בין דוגמה אישית של חבריו, בין דוגמה אישית במקום עבודתו, לימודו. זה משולש העולם. אומרת הגמרא הקדושה, אברהם זקן בא בימים. על התורה הזאת הגמרא מביאה, מה זה ואברהם זקן בא בימים? אברהם זקן. אומרת הגמרא, זקן, מה יש לו שאין לנביא? נביא ראה, מה רואה? קדימה. נבואה זה קדימה. זקן, מה ראה? אחורה. אחורה. אברהם זקן בא בימים. מה הכוונה אברהם זקן בא בימים? אברהם הסכיל מכל הימים שלו עד שהגיע לזקנה, הסכין וגילה שהעולם בנוי על שלושה דברים. שזה חוט המשולש במהרה, לא ינתק. מה זה המשולש של החיים? המשולש של החיים זה הבית. הצלע השנייה של המשולש זה החברה שלך. הצלע השלישית של המשולש זה המקום לימוד או עבודה שלך. אם המשולש הזה יהיה שלם, אתה שלם. אם אחד מהם יהיה פגום, אתה פגום. למה? אם בבית יש דוגמה אישית טובה, זה בן פורת יוסף, זה מצוין. אבל אם החברה שלך יש לה דוגמה רעה, ואתה נמשך אחריה, גם הבית יתפרק. אדם כדי להיות מושלם, אברהם זקן, ואברהם זקן בא. מה זה אותיות בא? בית א', שלושה, שלוש, בגימטריה. בא בימים, אברהם למד אותך, אתה רוצה לעבור את הימים האלה בשלום? שלושה דברים שיהיו לך. בית עם דוגמה טובה, חברה עם דוגמה טובה, ומקום עבודה עם חברה טובה. כי אם במקום עבודה שלך תהיה לך חברה מאוד רעה, או חברה שמשפיעה עלייך רע, לא משנה איזה חינוך קיבלת בבית. לא משנה. את תגיע למקומות רעים. כי חברה משפיעה. חברה משפיעה. אף אחד מאיתנו לא נולד פה שהוא רוצה ללבוש קווין קליין. אף אחד מאיתנו פה מגיל קטן לא לימדו אותו, אם לא לך נייק, אין לך קר. הלבישו אותנו בבגדים. וכי אנחנו עם השנים רוצים להיות עם נייק, רוצים להיות עם מותגים. למה? כי חבר הולך עם מותג כזה, וזה אין. גם אני רוצה מותג כזה. זאת אומרת שכולנו פה לא אנשים מקוריים, כולנו פה חקיינים. האדם ששם שעון עכשיו של רולקס, עזוב שזה סופר קופי. למה הוא שם רולקס? כי רולקס זה גברי, רולקס זה נחשב, רולקס זה סימן שיש לו, רולקס זה סימן שהוא מישהו. אם הוא ילך עם שעון פשוט של קאסיו,
אז יגידו עליו לפלף, יגידו עליו חנון, יגידו עליו מג'נון, יגידו עליו, נכון, למה? למה הכל לפי מה הולך היום? לפי מה יגידו עליי? סימן שאתה לא אתה. אתה בעצם מה שהחברה שלך רוצה שתהיה. כל הנפילה של הדור הזה, זה החברה. כל הנפילה של הדור הזה, זה הדוגמה שאתה מקבל מהחבר שלך, מאבא שלך, מאמא שלך, מהידיד שלך, מהמקום עבודה שלך. ממישהו קיבלת דוגמה. תבינו, קריית ים. אומרת הגמרא, חברה, זה נראה לך בקטנה. אבל זה כמו תולעת קטנה בעץ גדול. יכול להיות שקיבלת את החינוך הכי טוב בבית. יכול להיות שיש לך את האבא הכי מלאך בבית. יש לך אמא מלאכית. יש לך אחי מלאכי השרת. אתה חונכת בית ספר חרדי. אתה בן תורה עם מידות. אתה צדיק יסוד עולם. אבל אם בא לך ילד, בחור אחד, שהוא רקוב, הוא קטן, הוא כלום, הוא זר לך. תולעת קטנה, אומרת הגמרא, מרכיבה עץ גדול. שים בעץ ענק בן 700 שנה שעומד איתן, רוח לא מזיזה אותו, הוא חזק. תכניס לעץ איזה תולעת קטנה, תראה איך העץ הזה נהיה רקוב. אומרת הגמרא, הוא ככה חברך, ככה חבריך. כי מי שיהיו חבריך, זה מי שתהפוך להיות אתה. תראה לי מי חברך, אני אגיד לך, ניסים, מי אתה? זהו. ילד לא נולד עבריין. או שהיה לו דוגמה מאבא שלו שהוא עבריין, או שהיה לו דוגמה מחבר שלו שהיה עבריין, או שהיה דוגמה מאיזה דוד שלו שהיה, יש לו דוגמה. למה? הוא לא הוא. הוא תמיד מישהו אחר. לכן, אחד הדברים, האסונות של הדור שלנו, זה ההשפעה האיומה של החברה והסביבה על בני אדם. תראה לי מי חברך, אני אומר לך, מי אתה? ילד קטן, אתה רואה אותו, נכנס למקומות שהוא בכלל לא מכיר בהם. הוא לא יודע מה המשמעות של להיכנס לשם. למה הוא נכנס? חבר הביא אותו. חבר אומר לו, בוא, זה כיף. יורם, אני אומר לך, רוב האנשים שמאשנים היום, הם מאשנים כי חבר מאשן. כי חבר אומר לו, אחי, כך שחת. זהו, רוב האנשים שמאשנים היום. אף אחד לא נולד עם סיגריה בפה, ואף אחד לא נולד מהיצא מבית הנימו עם השן. אף אחד. הוא ראה את אבא שלו מאשן, הוא ראה את אמא שלו מאשנת, הוא חבר שלו מאשן, מישהו מאשן, הוא התחיל לאשן. אף אחד לא נולד עם קלקול. הקלקול הגיע באמצע. ממי? מאחד מהצלעות של המשולש. לכן ידעו בני אדם שחוט המשולש במהרה לא ינתק. וכדי להצליח ולהיות מוצלח ולהיות רם וניסה גדול ונורא, ולהיות אדם אשר מידות טובות בו וערכים בו ומוסר וחיים בם, יש לו חיים, צריך לדעת שדוגמה אישית היא זאת שתקיף אותו כל ימי חייו, והיא תקבע מה יהיה מהות חייו ומי יהיה הוא. מי אתה בני? זה מי הסביבה שלך. אתה יכול להיות צדיק. התחברת עכשיו לבחור שאוהב לראות כדורגל. וגם הולך למשחקים, ואתה מבחינתך, מה פתאום? כדורגל זה עגל הזהב, מה פתאום? כדורגל זה עבודה זרה. אתה תראה איך לאט, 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 ותשב, תראה מונדיאל. לאט, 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 ליגת האלופות. לאט, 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 ביתר מכבי חיפה. לאט, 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 אין משחק בשבת? הולך למשחק? לאט, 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 אתה תיקח מלון ליד האצטדיון. תלך מהמלון למשחק ברגל. לאט, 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 לאט. הכיפה שלך מגדולה תהיה קטנה. לאט, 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 לאט. אתה כבר משחור לבן, תהיה כבר צבעוני. לאט, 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 לאט. אתה כבר לאט, לאט, לאט. אתה תקרא עיתון ספורט בשבת. לאט, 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 לאט. עד שתגיע למצב שאתה כבר לוקח את הילדים שלך לשמוע שהיה שופט בן של צדיקה. והכוון אוכל קריות של תלמה בלילה. אז הבן שלך יגיד לך, אבא, מה זה המילה הזאת? ואתה תסביר לו, איזה שטרה. אז לאט לאט, ואז לאט לאט, ואז יום אחד מהארון, בום, יצא לך הילד.
כן, ואז לאט לאט הבת יצא לך מהמגירה. לאט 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 לאט. עד שצריך להביא ארונות הזזה. לאט לאט. ואז תגיד לך, הגעתי לזה! זה הדוגמה שהוא ראה! או אתה, או בבית ספר, או החברה! ילד לא נולד ככה! כל אחד נועד עם יצר הרע! אבל יש את אלה שנותנים לך לקחת את היצר הרע, מגדילים לך אותו. לכן אומר הרמב״ם על הפסוק אצל שלמה המלך, ורואה כסילים ירוע. מה כתוב? הולך את חכמים יחכם. אם לבן שלך, אם לבן שלך יהיה חבר צדיק, תאמין לי, הבן שלך יהיה צדיק. אם לבן שלך יהיה חבר שלוקח אותו לשיעורי תורה, ולא נותן לו לחתום, רק שיעורי תורה, הבן שלך יהיה צדיק. אם לבן שלך יהיה חבר שכל אומר לו, אל תיגע, אל תעשה, מוכיח אותו, אני אוהב אותך, אתה טיפול, אני לא מרשך ללכת, מחזיק אותך, שומר עליך, לוקח אותך לטוב, עוד שיעור תורה, בוא למקווה, בוא לקברי צדיקים, הבן שלך יהיה צדיק. אבל אם יהיה לו חבר אחד שיגיד לו, שומר, בוא לאיזה מועדון, בוא קצת נתפרק. אתה תראה אותו, יחזור משם במקרה הכי טוב, מסתול. במקרה הפחות טוב, עם פצוצים בפנים. במקרה הפחות פחות טוב, מואשם בהטרדה ואונס. במקרה הפחות פחות פחות טוב, פחות פחות טוב, נרצח או רצח. כי במקומות האלה אין שום דבר טוב. איך הגעת לשם? חבר הביא אותך. חבר לקח אותך. בני, זה שיעור לחיים, בני. יש לנו ילדים, ילדות, בנות, בנים. אתה רואה את הבנות שלנו היום, השם ירחם. יורה, מה צדיק שלו? אני אגיד משהו. כן, אופשר. אתה אומר שפה דברים שהם סותרים, זה לא נכון. בוא נגיד, בבקשה. אנחנו קודם כל באה מהבית. אמת, יורה. דבר ראשון, אם אתה רוצה לדעת, תשאל על בן שלך כל הזמן איפה הוא. אם אתה הולך, אני רוצה לראות. ואני אומר לך, לא בשביל שאני רואה את שני הבנים שלי. אני כל שעה, כולם רוצה טלפון מהבן איפה אתה. אפילו שהוא לומד בישיב עד עשרה ברצים בלילה. אני רוצה טלפון. זה החינוך שהקניתי לילד, ככה הילד גדל. ולא מסתובב לי להיות מושתק, אני עומדה אם כן, את הראש שלו אני מסתובב ואני מוכן להיות עצור, אומר לך עליה כולם, אני לא פחד. יורם. אבל חינוך בא מהבית. אני מסכים איתך, חיים שלי. אני מסכים איתך. אני רוצה לראות את החברים שלך. אני מסכים איתך. לא, שלום, אתה לא הולך עם את שני יותר. אני מסכים איתך. זה החינוך שאני מכיר עליהם אחרים. יורם, חיים שלי, אני מסכים איתך. אני רק חייב לומר לך משהו מהלב. אל תיפגע, אני יודע שאני אוהב אותך אבא גדולה. אני רק רוצה להגיד לך משהו. אני, יש לי פה ספר פתוח. בספר הזה יש טענה שקצת נוגד את מה שאתה אומר, חיים שלי. אני אגיד לך למה. אני מכיר צדיק בשם אברהם אבינו. אתה גם מכיר. הוא נתן את החינוך הכי טוב, יצא לו ישמעאל. בסדר? אני מכיר עוד צדיק, קוראים אותו יצחק אבינו. יצא לו עשיו הרשע. זאת אומרת שלא כל החיים זה שחור או לבן. רוב האנשים, כמו שאתה אומר, באמת, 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 לדורות קודמים, לדורות קודמים, החינוך רובו בא מהבית. אני אסביר לך גם למה. בחוץ היה מוסר. בחוץ היה כבוד. בחוץ הייתה משמעת. בחוץ היה איזשהו מקום, מורה, זה כמו אבא. מה הוא אומר? נגמר. הילד היה בא לבית ספר, הילדים היו עומדים בפני המורה. היום שהמורה נכנס לכיתה, המורה עומד בפני התלמידים. רגע. אז כל מה שאתה עכשיו אומר, 100 שנה אחורה, אתה צודק. דור שבא בו משיח, גמרא בסוטה ממתת עמוד ב' אומרת, חוצפה יזגה. החוצפה תהיה כזאת גדולה שילדים כבר לא סופרים את ההורים. הילד אומר לאבא שלו, הרי מה כתוב? בן יקום על אביו, בן יקום באביו. הוא קם על אבא שלו. הוא אומר לו, מה אתה מבין? יישן, ימיושן, מה אתה יודע? מה אתה חושב, מה שאתה, ילדים לידי אמרו לאבא שלהם. ילדים אומרים לאבא שלהם, מה שאתה יודע אני שכחתי. הוא אומר לו, מה שאתה חושב שאתה מבין, אני כבר, אני כבר בגיל 12 עברתי, אומר לך. עכשיו, בכללי יורם, זה נכון ל-100 שנה אחורה. היום, לצערי, הבית הוא כבר לא עיקר ההשפעה. למה? כי בבית יש לו חינוך טוב. ויש לו אבא טוב, ואמא טובה, והכל טוב. אבל הבחוץ כך כל כך רע. הרי, שאתה לוקח את מה שאתה אומר עכשיו 100 שנה אחורה, אתה יודע מה, לא 100 שנה אחורה,
60 שנה אחורה. בחוץ היה חושך. כמעט ולא היה פנסים בתאורה. לא היה פרסומות של זנות וכל מיני חנויות של צעצועים של שם ירחם. לא היה עירום בכבישים. לא היה מודעות לזנות. לא היה מודעות לכל היחס. לא היה הופעות של איחס. לא היה בתים של איחס. לא היה בתי אימורים של איחס. לא היה בתי בושת של איחס. היה אחד פה, אחד שם, ונדיר שמישהו היה מגיע. זאת אומרת, החינוך היה מהבית. היום יש לך כל בחור שני היום, או צורך סמים, או מוכר סמים, או שניהם יחד. היום כל בחור שני הוא או מאמר, או עם הזמן נכנס להחזיק כלוב של אימורים. היום כל בחור היום נגוע בזנות ברמה מטורפת. מדבר איתך לא רק בחורים, גם נשים. אתה יודע כמה ילדות באות לשיעורים שלי שהן מהשנות גרס? והיא אומרת לך, הלוואי שזה היה רק זה. בנות, בנות ישראל. יורם, לפני 50 שנה, 60 שנה, איפה היית משיג את זה? זה היה נדיר באחד ל, באחד ב, באחד ש. אז החינוך בבית היה העיקר. למה? היו הולכים לבית ספר, כולם היו בסדר בבית ספר, היה מנהל, היה עירה, היה כבוד, היה מוסר, היו חוזרים הביתה. בבית מה שיש זה מה שעושים. קח את המקומות הכביכול נידחים האלה, הסגורים כמו קפקז. עד היום בקפקז אתה מגיע לשם, ילדות חוזרות מהבית ספר בבית. לא יוצאות מהבית. ואם יוצאות זה רק עם ביד בת 17, 18. יוצאת עם אמא לאיזה קניון, קונה מה שצריך בגדים, חוזרת. אין להסתכל ימינה ושמאלה. היום ילדה פה בגיל 17-18 היא כבר סבתא. אי אפשר לדבר איתה. היא כבר מבינה גדולה. אתה לא יכול למד אותה. אתה בא היום לילד בן 17, אתה נסה להסביר לו, יבני כפרה עליך, אל תעשה, מה אומר לך? מה אתה מבין? עכשיו הוא גם לא אומר לך את זה מהכבוד שכביכול אומר מה הוא מבין. הוא חושב שהוא יותר חכם ממך. הוא חושב שהוא יותר מבין ממך. הוא חושב שהוא יותר משכיל ממך. למה מה אומר לך? בדור שלך זה לא כמו הדור שלנו. הוא חושב שהדור שלהם שיתקדם יותר טוב, הוא לא מבין כמה שזה יותר רע. אז אתה רוצה לו חינוך טוב. חום, אהבה, ישיבה. אתה יודע כמה בחורי ישיבה באים בוכים לי. אומר לך, אבא שלי חינך אותי לשמור על הברית, לשמור על העיניים, לשמור על הקדושה. הוא אומר, ויש לי בחורים בישיבה, נכנסים לשירותים, יוצאים, אומרים, אתה חייב להיכנס 5 דקות. בחורי ישיבה, יורם. בחורי ישיבה, אומר, 5 דקות, אתה יודע איזה משחרר זה. אני יושב עם בחורים כאלה. יש לי בחור בן 15.5. אבא שלו הביא אותו לשיעור אצלי, בטירת הכרמל. אמר לי, הבן, אמר לי, אני מוכן לדבר רק עם הרב רונן שאולוב. אם אני מדבר איתו, אני מרגיש איתו פתוח, אני מרגיש איתו מבין עניין. יאללה. הביא אותו אליי, בחור, ילד, יורם בן פורת יוסף, באמת. אתה מסתכל עליו, כולך יפה רעייתי, הוא מומן בך. אין בו מום, ילד טוב. מה, אומר לי, תקשיב, כבוד הרב, אני לומד בישיבה בחיפה, במקום, פלוני אלמוני. כן צדיק שלי, מה? אומר, אני הבחור הכי, לא שאני מתשתחצן, אני לא מלאך, אבל אני הבחור הכי שמור. שאתה ילד בן 15.5, אתה שמור. אתה זה לא חילוני. ילד, בן טובה, בן ישיבה. אומר לך, אני הבחור הכי שמור. מה זאת אומרת? מה, הם לא שמורים? לא, הם כבר שיגעו אותי. מה? אומרים, אתה לא תנסה, אתה לא תבין איזה כיף זה. ואני בתמימות אומר לו, על מה אתה מדבר? הוא אומר לי, על ככה וככה וככה. אתה לא, מה זאת אומרת? הוא אומר, מה, כל הישיבה אצלנו, כולם. מה זה כולם? הוא אומר לי, הרבה. מה, זר על בטלה? אז הוא ככה הוריד את הראש מהבושה, אמר לי, כן. אומר, ויש לי חברים, אומרים, נשמע, זה שטויות, מה, אתה לא יודע איזה כיף זה להוציא. אתה יודע מה קרה לי? התקבצתי, אני בן אדם בן 40, התקבצתי. אתה יודע, אנחנו בתור חילונים, לא דיברנו על זה בפתיחות כזו. לא העזנו להגיד מהפה שלנו, אוי ואבוי, אם מישהו רק אומר את המילה, היינו מתקבצים כמו חילזו, מה קרה לך? ילד, בחור ישיבה שחור לבן, אומר לי, כן, אומרים שזה כיף, מה? מה, האבון הזה, אני רוצה לנסות, הוא אומר, אבל אבא שלי אומר לי, מי שעושה את זה מוציא, ושמעתי שיעור שלך שאתה אומר, מי שמוציא זה על בטלה, כל המזל, כל ה... ילד, ילד, ממה, עכשיו, מה משפיע עליו? אבא שלו צדיק. בני, אבא שלו צדיק. אבא שלו בוכה שהילד שלו לא יוצא טיפה לבטלה את החתונה. בוכה, אומר, אני יוצא מהחדר שלו מהמזוזה, אני אומר, רבא, שומר דלתות, שתשמור לי על הילד הזה. החברה, יורם,
היום קשה לגדל ילדים בחברה הזאת. חברה קשה. כל התוכניות שהם רואים היום, כל התוכניות זה זוהמה. כל הסרטים היום זה מלווה במין, ברצח, בדם. המשיח חייב להגיע. רק שיגיע. אתה מבין, אתה יכול לתת חינוך הכי טוב בעולם. יש לי עכשיו סיפור, אני לא מאחל לך אותו. אני לא מאחל לך אותו. לא מאחל לך להדעת אותו. בואו תשמעו. יש לי בחורה ממש טובה. ממש טובה. אי אפשר לשפוט אותה. בחיים אני מציע לכם משהו, אף פעם אל תשפטו אנשים. אף פעם, בבקשה ממכם, אל תשפטו אנשים. מתחנן אליכם, אל תשפטו. כי אתם לא יודעים מה אנשים עוברים. אף פעם אל תדונו אנשים. אף פעם. סיפרתי את זה עכשיו שהייתי בחול. רבותינו אומרים שפעם אחד ישב בקרקרה, בואו תקשיבו, קריית ים. אולי קצת נלמד באמת מה זה כף זכות אמיתית, לא כמו שבחרטטים אותנו. ישב יום אחד אדם בקרקרה. ישב. נכנסו זוג, ישבו בקרקרה מולו. ואיך שהתיישבו, אז האישה אומרת לבעל שלה, וואי, איזה קרקרה יפה. אז הוא אומר לה, כן, אה? גם נוחה. והוא שישב ממול חייך. היה כזה משקפיים חייך. אז היא הסתכלה לה ואמרה לו, מה אתה מחייך? אז הוא חייך. אז היא אמרת לבעלה, ההוא מסתכל עליה, לא מוריד את העיניים, חייך. והוא כזה יושב עם המשקפיים, לא זז. מסתכל עליה כזה עם משקפי שמש. חייך. ואז היא אומרת לו, קרקרה יפה, אנשים לא יפים. אז הוא מסתכל, אומר למה קרה? היא אומרת, זה שממולי, לא מפסיק חייך מאז שנכנסתי. ואז הוא ככה קצת הוריד את העיניים, ואומרת, איזה חצוף, גם בוחן את גופי. גם מסתכל עליי כמו איזה רנטגן. אז הוא הסתכל עליו ואמר לו, היי. אז הוא כזה ככה מחייך. אז הוא אומר לו, כדאי לך להוריד את העיניים. אז הוא כזה מסתכל ככה, למה אתה מחייך? אז היא אומרת, תגיד לי, כבודי לא כבודך? מה, הכבוד שלי זה לא הכבוד שלך? מסתכלים עליי ואתה ככה שותק? קם אליו והתחיל להקות בו עד עזוב דם. היכה אותו, שבר לו את המשקפיים, פירק אותו, פיצץ אותו מכות. והוא מחייך ובוכה. והוא אומר, איי, די, איי, די. עד שהביא לו מכה אחת וגמר אותו. אומרים רבותינו, מת במקום. עצרו את המכה, עצרו את האישה, קברו את האיש. בהלוויה שלו עולה אחותו ואומרת, כל ימי חייך חייכת. כל ימי חייך היית מחייך, רק מחייך לבני אדם, ולא ידעו הם שעיוור אתה. אתה מבין? בני, הבן אדם עם משקף היה מחייך, עיוור מחייך, בחושך. למה? היה שומע בני אדם, היה מחייך משמחה שהוא לא לבד יותר בעולם. וזה קם ופירק אותו. זה שאין לנו, אין לנו, אין לנו, אין לנו הבנה, אין לנו תובנות, אין לנו מוסר, אין לנו... ישר קמים, מרימים ידיים, מרביצים, לא, חושבים פעמיים. אבל זה הדור שלנו. הדור שלנו זה דור של עבריים, שאלה ממול מרביצים ובקים והורגים אותם, לא חושבים פעמיים. זה הדור שלנו. אנשים שלא חושבים פעמיים, יורם. אתה לא מדבר עם ילד, אתה לא יכול לדבר איתו, יורם. אתה לא יכול לדבר איתו. אתה מנסה להסביר לו, להדריך אותו, הוא לא, אין לו אוזן להקשיב. הוא חושב שבגיל 17, 18, הוא יותר חכם ממך. רק הוא שכח לרגע שאתה עברת את הגיל שלו פי שתיים. אתה עברת ניסויים, אתה עברת חיים, אתה עברת עבודה, אתה עברת יסורים, אתה עברת קשיים, אתה עברת להזיע, אתה עברת משהו גרם לא עבר.
אין לו על הראש משכנתה, אין לו שכירות, אין לו אכזבה, אין לו אהבה, אין, הוא לא עבר כלום, שום דבר. וגם אם הוא עבר, מה הוא עבר? גרגיר בחול של הים? אבא, בן 40, אפילו אבא, עובר חיים, עובר לשלם, עובר להתמודד, עובר ללכת להזיע, לעבוד, לעשות, לאסוף, להביא, זה לא עבר כלום, מה אומר לך? מה אתה מבין, אומר לך? מה שאני אומר לך, אני יודע מה אני אומר לך. עכשיו, ילד! מה תגיד לו? אתה יודע שהוא הולך להיחשל. לא כי אתה נביא, כי אברהם זקן בא בימים, אני עברתי. אני חוויתי, אני זה עבר עליי, אתה לא, לא רוצה להקשיב. אבל איך אומר המדרש? מי שאינו מקשיב לדברי חכמים, על בשרו לומד חוכמה. לא תקשיב לדברי חכמים, על בשרך תלמד. לא תרצה להקשיב למבוגרים שעברו חיים, על בשרך תלמד. עכשיו ברחובות מה למדנו? על שלושה אנשים נדיבים, שלושה סוגים של נדיבות. נדיבות בממון, לתת כסף, נדיבות בגוף, לעזור לו בגוף, לעזור להרים לו משהו, להציל אותו בגוף, יש לו פנצ'ר ללכת לעשות לו את הנדיבות הזאת, והנדיבות השלישית זה חוכמת הנדיבות, להיות נדיב בחוכמה, שזה הנדיבות הכי גדולה, לתת עצה טובה לאדם. מה זה נדיבות? אחד יכול לתת כסף, אחד יכול לתת את הגוף להרים לך איזה ספה במקום שתשלם למוביל. והשלישי נותן לך נדיבות בשכל, נותן לך עצה טובה, שזה הנדיבות הכי טובה, אומר אורחות צדיקים שער 17. והיום אתה בא לתת עצה למישהו, הוא לא יודע שהעצה הזאת שווה מיליון דולר. מבחינתו אתה טמבל. למה? כי יש לו חבר שהחבר הזה הוא איזה מישהו. החבר הזה הוא איזה משהו. החבר הזה הוא, אתה מבין, הוא רוצה להיות כמו החבר שלו. כי אנחנו לא מקוריים, אנחנו חקיינים. לכן היום לא רק חשוב שתהיה לך דוגמה טובה בבית יורם האהוב שלי. החשוב ביותר שאתה תדע שלבן שלך יש דוגמה טובה, בין בלימודים, בין בעבודה, בין בחברים. כי היום הבית זה כבר כלום. היום אנשים לא מושפעים מאבא ואמא. ההפך, עניי ביתך, עניי ביתך כתוב קודמים. אבל מה כתוב ההפך? אל תהיה נביא. בירחה. היום מאבא לא רוצים לקחת דוגמה. מאמא לא לוקחים דוגמה. אני מקווה לטובה. לוקחים דוגמה מהחבר. לוקחים דוגמה מאיזה מישהו שהוא הכיר לפני יומיים. הוא אומר לך, זה אח שלי. זה אני סומך עליו. על מי אתה סומך? היום אפשר לסמוך על מישהו? היום אפשר להאמין במישהו? אני סומכת עליה. על מי את סומכת? יש לי בחורה ואני אומר לכם, לא שופט אותה. שלא תשפטו אותה גם אתם. ילדה בן פורת יוסף, איזה ילדה, היא באה לשיעורים שלי כבר חצי שנה, שנה האחרונה. יורם, אתה לא רוצה לשמוע איזה אבא ואמא יש לה, איזה הורים, איזה חום, איזה אהבה, איזה נתינה, איזה... אני אומר לאמא, אני לא יודע איזה, מה זה הגלגול הזה שאת עוברת. אבל ברוך השם כבר חצי שנה היא חזרה איך, אבל בוא תקשיב. ילדה בן פורת יוסף, שמורה בניילונים, צדקת. ילדה בת 18 וחודשיים, שלוש. לפני כמה שנים, הכירה חברה, הייתה בבית ספר. רק החברה הזאת הידרדרה. והיא יום אחד פוגשת אותה בתחנת האוטובוס, ואומרת לה, מה קורה, מה שלומך, וזה בסדר. איך את בסדר? לאן נוסעת? היא אומרת, אני נוסעת פה לאיזה מקום. אומרת לה, איפה המקום? וזה אומרת לה, תראי, אני אגיד לך את האמת, וזה שישאר בינינו, יצאתי לכמה שידוחים, והבחורים היהודים לא משהו. זה ככה. וסיפורים. אני אומרת לך את האמת, מניסיון של שנה, תאמיני לי, בשבועה, רק הם, הכל יעשו בשבילך. אין, אני מה זה מאושרת, וזה כל הגזענות הזאת, מה, הם לא בני אדם? חצי שעה בתחנה, 35 דקות, היא מספרת לי, 35 דקות. יורם, 35 דקות, אתה לא תאמין, 35 דקות, היא מספרת לה,
כמה הבחור הגוי מדהים. תהי איתי בקשר, נהיה בקשר. היא יצאה לשידוך עם מישהו, בשידוך השני אמר לה לא מתאים. בשידוך השלישי, בחור שלישי, אמר לא מתאים. אחר כך בעוד איזה מקום, אמר לה ככה וככה, ענייני כספים. היא איבדה את זה. היא התקשרה אליי, אמרת לה, שומעת, וואלה, נראה לי יש אמת בדברים שלך. הבחורים שעשיתי איתם לא משהו. לא משהו. אמרה לה, אני לא חברה, אני אחות. אני אכשיל אותך, אני. תאמיני, אני יודעת מה אני אומרת לך. יש לה חבר שלי, אנחנו הולכים להתחתן. יש לו אח. משהו, משהו. את חייבת לנסות. אני אכיר, הוא גם בחור יפה. בחור יפה, משהו. הוא גם צעיר ממך באיזה שנה, אבל בואי תראי איזה אוטו יש לו, ואיך הוא יפנק אותך. הם מפנקים. יורם, לפני 6 שנים, היום בת 25 בערך, לפני 6 שנים היא הכירה את הבחור הזה. עברה לגור איתו בכפר, יש לה 3 ילדים. ועד שיום אחד הוא פיצץ אותה מכות, הרג אותה מכות, היא נשארה שם, פיצץ אותה, הרג אותה במשך 30 שנה, ולפני 7 חודשים, 30 שנה, היא חזרה הביתה. עכשיו תגיד לי, ילדה כזו טובה, עם הורים כאלה טובים, אתה יכול להאשים אותה? אתה יודע מי השם? הסביבה שלה. הייתה לה שם חברה שדרדרה אותה, שהשפיעה עליה. יורם, תזכור, אף אבא לא רוצה את הבן שלו, לא נרקומן, לא מאמר, לא אלכוהוליסט, לא מעשן ולא זנותי. אף אבא לא רוצה לצוטה, מטריד, אף אבא. אף אבא גם אני לא... ואני אומר את זה בהגנה על עם ישראל. אף אבא לא רוצה ילד נכשל. אתה יודע איך ילד בסוף נכשל? לא כי אבא ואמא אשמים. כי היה לו תולעת רקובה, תולעת קטנה. אחד רקוב שהתקשר לילד, נקשר לילד, והרכיב עץ שלם, גמר משפחה שלמה. כי השפעת החברה, השפעת הסביבה, היא מאוד גדולה על האנשים. תזכור את זה כל החיים. יותר מאשר אדם צריך לדאוג שהדוגמה שלו תהיה טובה בבית, הוא צריך לדאוג, להתפלל, לקרוא השמיים, תחנונים גדולים, שהילד שלו לא יתקלקל מהסביבה המקולקלת. כי היום בחוץ יורם, כולם מקולקלים. לא כולם. 99.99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 
לך לבית סוהר, תשאל את הגנב, איך הוא נהיה הגנב? יגיד, חבר הציע לי הצעה יפה. איך הגעת לזה שאתה שודד בתים? חבר אמר לי, בוא, יש אינפורמציה, 100,000 נקי. הוא לא חשב על זה! יש לי בחור עכשיו, עבר גירושים קשים, 4-5 ילדים. אשתו גומרת לו את החיים, הוא אומר, לא יודע איך נכנסתי לזה. לא יודע איך נכנסתי לזה. אני אומר לו, אתה? אתה? אומר לו, כן, הרב רונן, אני. שכר איזה בית, עושה שם גידולי גרס. 100,000 שקל בחודש. הוא אומר, לא הייתה לי ברירה. אמר, תגיד לי, זה לא בא ממך, מאיפה זה בא? הוא אומר, חבר ראה אותי בשעה צרה, אמר לי, בוא, יש לי הצעה טובה, אני מוציא אותך מזה. זה חבר? זה לא חבר. אבל מי דרדר אותו? לא אבא ואמא שלו, החברה שלו. לכן אומר רבי נחמן, יהיה אדם בכל יום ויום יוצא לשדה, כל יום, הוא זועק לקודשה ברוך הוא, וזועק לקדוש ברוך הוא, שמא יצילו מחברה רעה. כל יום אדם צריך לבכות על זה. תוציא אותי מחברה רעה. תוציא את הבנים שלי מחברה רעה. תוציא את הבת שלי מחברה רעה. תוציא את הילדים שלי מסביבה רעה. לבכות על זה, יורן. יש לי 5 ילדים שיהיו בריאים. טפו טפו טפו, בלי עין הרע. בן פורת יוסף. אני אומר לך, אספתי מישהו מרחוב, חבר, אח, ידיד, אני לא אוהב להגיד תלמיד, כי זה נשמע לי גאווה. מרחובות עד לפה, שעה 25 באוטו. הנה הבן של אליאור,
שעה 25, הבחור בן 30. הבחור נשמע כאילו העולם הוא מאוכזב מכולם. הוא אומר לי, ואני יותר מאוכזב מהכל, מאנשים שנהיו כבר לא אנשים. אין. לסמוך אני כבר לא סומך על אף אחד. להאמין אני לא מאמין באף אחד. אומר, חברים כבר, אין חברים. אומר, כלום. העולם נהיה. אומר, הלוואי יבוא עכשיו 10 פוטינים ויעשו פה, יחריבו את העולם. כבר נמאס. לא נשאר שום דבר, אין טעם לכלום. כלום. אנשים אין להם טעם לכלום. הוא אומר, אני אגיד לך את האמת, מגיע לה, אנשים יהיו רעים. רעים. אחד מקליט השני, אנשים יהיו חולים, יורם. לכן אומר רבי נחמן, כמה צריך להתפלל על זה שהחברה שלנו תהיה טובה. החברה של הילדים שלנו תהיה טובה. כי בסופו של דבר, היום מה שמשפיע הכי הרבה, זה חברה. הילדה שלך היום אחד יכולה ללכת עם חברה רעה, היא גמרה אותה. לאבדי יכולה ללכת עם חברה, חברה טובה, היא תעלה אותה. איך היה פעם פרסומת, חבר מביא, חבר. ככה זה גם בקדושה וגם בתומה. חבר מביא חבר. חבר מדרדר חבר. חברה מדרדרת חברה. יורם, תזכור את זה. אף אחד לא נולד פגום, אף אחד לא נולד נוכל, אף אחד לא נולד עבריין, אף אחד לא נולד רוצח, אף אחד לא נולד מלווה בריבית, אף אחד לא נולד כמו שהוא נהיה ממנו. מה שנהיה ממנו זה לא איך שהוא נולד. זה מה שנולד עם הזמן אצלו, החברה שלו. תראה לי מי חברך, אני אמר לך מי אתה. הנה פה, היה לי פה, בן יודע מי מדבר. היום הוא לא גר פה, הוא גר במושב ליד נהריה. הוא אמר לי, בקריות, אחד נהיה נרקומן, אחד התחבר אליו, נהיה נרקומן. הוא התחבר לאחד הזה, משתיים נהיו ארבעה, מארבעה נהיו שמונה. שליש קריות עושים סמים. איך? הוא אומר, אף אחד לא נולד עם סמים בכיס. פשוט נהיה לו חבר שעושה סמים, הוא גם עושה סמים. הוא טעם, אתה אמר לו בוא תטעם. הוא טעם, אמר לו בוא תטעם. וחבר הביא חבר, הביא חבר, הביא חבר, והנה תואמים. תואמי החיים זכו. אין להם חיים. בקדושה גם ככה. בוא שמור שבת, בוא תעשה לי שבת. תראה איזה כיף שבת. אתה עושה שבת כזאת, אתה אומר, וואי, גם אני רוצה לשמור שבת. מה קרה? הייתי שבת אצל פלוני. אימא לה איזה שבת הייתה. וואי, איזה שבת רבנו. אימא לה ואבא לה. השבת הכי יפה בעולם. מה זה נהניתי? יו, ככה זה שבת. גם אני רוצה שבת. מה קרה? השפעת על החבר שלך לשמור שבת. אבל אומרת הגמרא, מעטים משפיעים ומושפעים לטובה, אך רבים לרעה הם. וכן כך יראה העולם רגע לפני ביאתו של משיח. היום איך נראים? איך משפיעים? כמה פה השפיעו אחד השני על שיעור תורה? לא יודע, אבל השפיעו, הנה, שתבח שמולד. אבל די כמה משפיעים אחד השני, בוא להופעה. 30,000 הופעה. בוא להופעה. מה יש בהופעה? שתייה, אלכוהול, סמים, נגיעות, ערבובים, ריקודים ביחד. אישה נשואה רוקד עם גבר נשוי, היא לא יודעת מי הוא, רוקד איתו. איך זה יורה? השפעה של החברה. היום אתה פותח פרסומת בטלוויזיה. יש לך פרסומת אחת טובה? יש לך פרסומת של משהו מוסרי? יש לך פרסומת אחת לעשות הילד יותר טוב, יותר בריא, יותר נקי, יותר טהור, יותר מוסר? כלום! כל הפרסומות זה יחסה אחד גדול. למה? כי לטכנולוגיה, לטלפון, למסך, לחברה, יש השפעה. תזכור, אדם לא נהיה מישהו, אלא על ידי החברה שלו. לכן, כמה צריך תפילות, כמה צריך תפילות, יורם, שהילדים שלנו לא יהיה להם בחור רע בישיבה, שלא יהיה להם בחור... אני לא מדבר על בתי ספר חולניים, ששם כבר הרע כבר קיים. קיים. היום מורים משפיעים על ילדים. מורה משפיע על ילד רע. היום המורים אומרים לילד בבית ספר, אני יש לי בן זוג בבית. מורה בבית ספר. תראה פרסומת של משרד החינוך. מורה בבית ספר. אומר לך, אני יש לי בן זוג בבית ואני מאושר. והוא אומר לילדים בכיתה, אם אתה רוצה להיות מאושר זה לא אישה. מאושר זה תהיה עם גבר. כי גבר מבין גבר. ואז אתה אומר לי, בית?
למה, מישהו פה גדל דברים כאלה בבית? זה, זה, זה חול, יורם. אבל סליחה, זה לא נכון מה שאתה אומר. בבקשה, יורם. אני לא אומר גבר, גבר. אני לא... אני מתחבר. אבל מי ברא אותה? אני ברא את זה. מי ברא את הבן אדם? השם ברא את הבן אדם, לא אנחנו בראנו. יורם. פתאום יצא מהארון? יורם, לא, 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 יורם, יורם. אני מוכן לדון על זה, כי יש לי בחורים שבאים לשיעורים שלי כאלה, וגם נשים. אני מוכן לדון על זה. אני אגיד לך גם למה. אני מוכן לדון על זה. כי אני לא, חס ושלום, באים לשיעורים שלי כאלה, ואני עוזר להם מהלב. רגע, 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 לא, לא, לא. יורם, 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 יורם. תקשיב. אתה מסכים איתי שלכל אדם יש יצר הרע על משהו. אחד יש לו יצר הרע לאכול, אחד יש לו יצר הרע נשים, אחד יש לו יצר הרע בגדים, אחד יש לו... כל אחד יש לו את יצר הרע שלו. שמשהו גורם לו לרצות לעשות משהו יותר או בשונה מאחרים. בסדר? עכשיו גם זה ייתכן וזה דבר מולד, שהוא נולד עם יצר הרע גדול, כמו אדם שנולד עם יצר הרע גדול, לשבור דברים או להרוס, לא משנה, יש מלא דוגמאות. זה, מה שאתה אומר, יש כאלה שנולדו עם יצר רע גדול, ויש לזה טיפול שמטפלים בזה, כמו שאחד חולה נשים, או אחד חולה סמים, אז גומלים אותו מיצר הרע, הרע שיש לו לדברים רעים. בסדר, עד לפה? שתיים, בדור שלנו, המודעות היא מאוד גדולה. זאת אומרת, יש מודעות ויש תודעה. יש אדם שמודע ויש אדם שמודיעים לו. אז יש כאלה שהם נולדו עם זה, ויש כאלה שעם הזמן זה חדר לתודעה שלהם. היום, לצורך העניין, ואני אומר לך, תקשיב טוב למה אני אומר לך, ואני יושב עם אנשים קצת יותר מכל אחד אחר פה, שיושב עם הציבור, וציבור זה דבר לא קל, ואני יושב עם אנשים שאומרים לי, הרב, אני נפלתי במשקף זכור. אני מאוד צדיק שיהיה לי תקשיב. מה זה נפלתי? זה משהו מילדה? הוא אומר, לא, אני גרוש עם 4 ילדים. זאת אומרת, היית עם אישה. כן, הוא אומר, אני גם אוהב נשים. אז איך הגעת לזה? הוא אומר לי, חברה טובה, אמרה לי, בוא למועדון. אתה תראה שם אנשים טובים והכל זה. בוא, אני... בוא, מה אכפת לך? בוא. אומר, ושמה, לאט, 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 ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ונגררתי שאמרתי לעצמי, שווה לנסות. נמכרתי. אני יושב עם כאלה. זה לא מולד. הבחור, יש לו משיכה לנשים. אבל עכשיו נהיה לו גם לגברים. למה? הוא התנסה. אמרו לו, בוא תנסה. אתה חושב שילד נולד עם תאווה לסמים? אומרים לו, בוא תנסה, תראה איזה היי. ולאט לאט הוא מג'וינטים עולה לעוד ועוד ועוד, עד שהוא מגיע לדברים קצת יותר קשים. יורם, שתדע לך, היום יותר מתמיד, אהוב שלי, יותר מתמיד, החברה משפיעה מאוד יותר מהבית. תבין, אנשים היום בעבודה באים לעבוד ועובדים על הבעלים שלהם. בא בחור לעבוד ועובד על אשתו. הוא לא בא לעבוד. הוא בא שם לפלרטט עם המזכירה, או עם החברה, או עם האחות. אני אומר לך, אני יושב עם האנשים האלה. החברה מאוד משפיעה. אנשים היום חיים שהכל מותר, יורם. שכבר אין דבר שאסור. אפשר לנסות, אפשר להתנסות, אפשר לטעום. אני אומר לך, זה הדור שנהיה. אנשים לא עוצרים את עצמם. אתה יודע מה עוצר אותם? הקפה שהם מקבלים. הסתירה שהם מקבלים. איך אמר לי מישהו? אף אחד לא חושב שזה ייפול אצלו בבית, עד שזה לא נופל אצלו בבית. כולם בטוחים, יורם? כולם בטוחים, אצלי זה לא יקרה. אני, יש לי אישה טובה, יש לי ילדים טובים, אצלי זה לא יקרה. יורם, ואני אומר לך, זה קורה היום כמעט בכל בית. בכל בית. אבל אם תסתכל על עצמי, אני לא יכול לעשות דבר כזה, אתה מעלב את משתי 24 שעות במהלך. יורם, אתה מיוחד, כפרה עליך, יורם. יורם, אתה מיוחד. יורם, כפרה עליך, אתה מיוחד. בני,
וואלה, בני, מה היינו עושים בלי יורם? יורם, כמה אנשים מסתדרים היום? זה לא מעניין אותי, זה לא שייך לי. אבל אני יושב איתם. אתה יודע, רוב, תקשיב לי, רוב הילדים העבודים היום, זה לא מהבית. רוב הילדים העבודים, זה שהם התחברו לילדים עבודים. תקשיב לי, רוב אנשים היום שרוצות לטעום עוד, זה כי יש לה חברה, שאומרת לה שאני טעמתי עוד וכדאי לך גם לטעום. תקשיב לי, רוב הגברים שהיום הולכים ועושים מעשים, רובם כי יש לו חבר שעושה מעשים גם הוא מהצד. רוב מה שקורה היום רע זה כי מישהו גרר אותו לרע. כי החברה, תסכים או לא, תקבל או לא, אם היום יש השפעה שהיא השפעה הכי גדולה בעולם, זו השפעת החברה והסביבה. יותר מכל ההשפעות האחרות. כדי היום להחזיק ילדה שתהיה צדיקה, זה או שהיא תהיה לבד במקום שהיא נמצאת בו, או שתהיה לה חברה שכל הזמן תחזיק אותה ותרים אותה. אחרת היא תיפול, או שתהיה לה חברה שתפיל אותה יותר מהר וחזק. תזכור את זה. זה נכון לגבי בנות, נכון לגבי בנים, נכון לגבי ילדים קטנים, לגבי ילדות קטנות, לגבי נשים נשואות, רווקות, לא משנה מי. זה נכון לגבי כולנו. תראה לי מי חברך, אני אומר לך מי אתה. תראה לי לאן אתה יוצא, אני אגיד לך איך אתה תחזור. תראה לי עם מי אתה הולך, אני אגיד לך איך בחזרה תבוא. זה אין 100%, זה ככה. החברה זה מי שאתה תהיה בזכותה. אתה לא תחשוב שאתה בא לשנות אנשים. הם ישנו אותך. כי ההשפעה של הרע על טוב היא גדולה יותר מאשר על טוב הרע. לכן כל הדור הזה, כל המחלה של הדור הזה, זה המחלה של חברה רעה. מספיק שאחד מהחברים של הילד שלך, אחד מהחברות של אשתך, אחד מהחברים שלך, יהיה מקולקל, הוא יקלקל אותך. לא יעזור לך. כך פה כל ילדה, כל בחורה שעברה חיים, או עוברת חיים, והיא תגיד לך שאיך שהיא נראית, או איך שהיא רוצה להיראות, או איפה שהיא הולכת, או לאן שהיא רוצה ללכת, זה לא היא רוצה. זה החברה שלה הביאה אותה ללכת, או להיות, או להיראות כמוה, כמו שהיא היום. מה פעם נשים האלה עם שפתיים דקות היו מאושרות? היום נשים אם אין לה שפה כמו מדרכה, היא לא חיה. זה לא מצחיק. אני אומר לך, היום אישה בת 60 מושפעת מהנכדה שלה, בת 20. לא, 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 זו לא הכוונה. זו לא, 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 זו לא הכוונה, צדיקות. לא אמרתי אסור מותר, חס ושלום. לא אמרתי אסור מותר. לא אמרתי יפה, לא יפה. זה כל אחד וטעמו. רגע, יורם, לא אמרתי. נכון, היום גברים עושים את זה, יורם. ואתה... מה החבר שלך עושה? מזריק בלחיים, חבר שלך, יורם. איפה התארדרת, יורם? וואלה, מגיע ליורם כפיים. עם חברים כאלה, התעבר שבו לעד. יורם, רגע, רגע, יורם, יורם, יורם. או, או, יורם, יורם, הנה, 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 רגע, יורם, עצור. יורם. לא אמרנו יפה, לא יפה, אסור, מותר, לא אמרנו. רק מה אמרנו? מה אמרנו? שהיום, כי כולם עושות, גם היא עושה. ואם היא לא תעשה, היא תרגיש שונה. רגע, אני... יורם. נכון. וואלה יורם אתה יותר קיצוני ממני יורם. אם אני חשבתי שאני קיצוני אני לידך רך רוחי. אני לידך טוטי פרוטי יורם. וואלה אני לידך טוטי. מה יורם? לא כפרה עליך יורם אתה יודע אהבה שלי אליך אינה תלויה בשום דבר. יורם
בוא תשמע משהו הזוי. אתה מסכים? שם מלמטה למעלה כולה סיליקון ומה אתה הרב שלה מגיע מתחבר למרוב אומר אתה אישה תהיה אמיתית יורם, יורם ראית פעם סבתא עושה בוטוקס? בוטוקס? היום אישה בת 60 רוצה לראות כמו הנכדה שלה בת 20 רגע, רגע, רגע ראית פעם אישה מבוגרת נכנסת למועדון? פעם אמא שלך הייתה במועדון? יורם, אז רגע, רגע, מה שאתה עכשיו אומר, אתה בעצם מצדיק את כל השיעור שלי, רגע! נכון, אז רגע, רגע, יורם, חיים שלי, רגע! מה אתה בא ואומר לי? שפעם אנשים של פעם, כמו היום, היו מושפעות אחת מהשנייה, רק מה פעם, ההשפעה הייתה טובה, לא הייתה השפעה רעה. היום ההשפעה כל כך גרועה, שאישה בת 60 פתאום הולכת למועדונים, עושה ג'וינטים, עושה בוטוקסים, היא רוצה לראות בת 20, והבת 20 רוצה ומרגישה מבוגרת כמו סבתא בת 60. אתה, זה עולם דפוק. מאיפה כל זה מגיע? מההשפעה של החברה והסביבה. אם אתה בא היום לאישה בת 60 ואתה אומר לה, בת כמה? את אומרת לך 24. ואז אתה אומר לה, יש את הבח שמולד, למה? אני נראית לך יותר... ואתה כזה, כן, את נראית רגל בקבר, אבל לא משנה. כאילו, מה תגיד לה? אתה אומר לה היום שירד מבוגרת, בא לה למות! אתה מבין, העולם משתגע, לא, פעם האנשים היו מקבלים את... היום, תבין, פעם אנשים היו מקבלים את הגיל שלהם. הם היו נהנים מהגיל שלהם. אדם, ילד בן 15 היה נהנה בגיל 15. ילד בן 18 נהנה בגיל 18. ילד בן 20 נהנה בגיל 20. אדם בן 30 נהנה מהגיל שלו. בן אדם בן 60 נהנה מהגיל שלו. הוא חיכה לגיל הזה להיות סבא. היום בן 60. פתאום הוא רוצה תאילנד! בן 60, רגע! פתאום הוא רוצה קוסומוי! מומו! אני, כן, הוא רוצה עכשיו את הקוסו שיעשה לו ברגליים! ועכשיו החבר שלו בא ואומר לו, לא, יש פה מישהי $2. ואז פתאום, והוא חוזר הביתה, הוא בא לאשתו בת 60, והחבר שלו הולך עם תאילנדית בת 20. אתה מבין, זה לא הוא! יורם, זה לא הוא! זה הסביבה שלו! אתה מבין, אישה היום... אני נכנסתי לבית בקיסריה. אישה בת 64, עליה שלום. לא. אישה בת 64, רציתי לעשות לשלום בית עם בעלה. גדול ממנה בכמה שנים. אמרה לי, זה לא ילך. אמרתי, למה? אני החלטתי להתחיל פרק ב'. את עוד שבועיים יש לך קבר מוכן. את פרק ב'. עכשיו אמרתי, תראה, האווירה הייתה מאוד קשה. אמרתי לה, אני קצת אצחיק אותה, אתה יודע, מי לדש, קצת להצחיק אותה, רק מה, שתהיה בריאה. היא עשתה את כל הניתוחים שאפשר לעשות. עפפיים, סנטר, פסנטר, כינורות, הזה, הגבוה, הכל, מתוחה. עכשיו, השתבח שמולד, עכשיו, אתה יודע, אתה אמרתי, רוצה לעשות שלום בית, עכשיו זה אחיין, שלח אותי אחיין של הדוד הזה שהולך להתגרש. אמר לי, כפר עליך, רונן, תעשה טובה, חברים, זה, הוא אוהב אותך, לך תנסה לדבר עם אשתו. אישה בת 64, עכשיו, אתה יודע, היא רוצה לראות בת 20. עכשיו, אמרתי, לא נספר לה, זה בדיחה, פחדתי, אני אין לי ביטוח פנים. אמרתי, ספר לה בדיחה, הסנטר יעוף למטבח, האף יעוף לסלון. הגבות יעופו, עזוב אותי, אמרתי, עזוב, כולה, אתה יודע, בא כזה, אין לי מי לדבר, למה? הסביבה משפיעה. הסביבה, תבין, תראה איזה אבסורד נהיה, ילד בן 12 רוצה להרגיש בן 19, ילד בן 19 רוצה להרגיש בן 40, בן 40 רוצה להרגיש בן 30, בן 60 רוצה להרגיש בן 25, אנשים לא מבסוטים מה שיש להם, הם כל הזמן רוצים להיות כמוה, כמו זה, לא טוב להם מה שיש להם, כל החיים... היה לה את השפתיים האלה, היה לה את הכל בסדר, ובעלה אוהב אותה. לא, היא רוצה לראות יותר צעירה. היא לא רוצה, כי העולם רוצה לראות יותר צעיר. העולם רוצה לראות אחרת. תבין, לפני 60 שנה, מה? לא רצו להרגיש טוב, לא רצו להיות בריאים, לא רצו להיות יפים, תמיד רצו.
אבל בסביבה לא היה את זה. נהנו ממה שיש. חיו עם מה שיש. היום חיים את מה שאחרים חיים. ואחרים לא חיים. היום 90% ממי שנוסע לדובאי, זה כי היו את ה-10 שכבר נסעו לשם. אתה מבין? אתה מבין, יורם? זה לא באמת... היה חסר לו דובאי. הרי אנשים פה חיו 100 שנה בישראל, 70 שנה, לא היה להם דובאי. הוא לא חשב על דובאי. הוא לא הרגיש, לא הייתי בדובאי. היום האדם שלא היה בדובאי מרגיש שהוא חייב מיטה. מרגיש, לא השלמתי את יהודי בעולם. היום האדם, התכלית שלו זה דובאי. למה? כי הוא נוסע, והוא נוסע, והוא נוסע. והוא מרגיש, גם אני צריך לנסוע. יורם, אתה מבין מה קרה לנו? אנחנו כבר לא, זה הפתח של השיעור. אנחנו כבר לא חיים אנחנו. אנחנו לא חיים מי אני. מה טוב לי? מה נכון לי? היום אני חי, מה אמרו לי שנכון לחיות? מה אמרו לי שטוב לעשות? מה אמרו לי שלאן טוב ללכת? איבדנו את עצמנו. לכן אני אומר, המטרה של השיעור זה קודם כל להראות לכולנו עובדה, שכל מי שנהרס, התקלקל, כל מי שנגמר כאן, כל מי שאיבד, כל מי שנאבד, זה רק בגלל סיבה אחת. חבר'ה, קחו את השיעור הזה לחיים. הסיבה היחידה בעולם זה הדוגמה שהוא קיבל ממי שאיתו הוא חי. זה יכול להיות אבא, אמא, אבל הרוב ההורים טובים. הרוב של הסיבה היום זה החברים. זה החברה, זה החבר. זה אותו אחד ששיבש את הבן שלך. זה אותו אחד, זה אותה אחת ששיבשה את הבן שלך, שיבשה את אחת הבן שלך. היא תגמור אותה. הבת שלך חזקה, אתה חזק, אתם עץ. עץ רחב וגדול עם ענפים ופירות. אבל תולעת קטנה, יורם, מרכיבה את הכל. והיום התולעים הכי גדולים, זה הילדים שמסתובבים בחוץ. זה החברה בחוץ. ילד חרדי יוצא עם לרחוב, כל הפרסומות שיש לו, זה ביחס אחד גדול. הכל עירום, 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 זנות. הילד מגיל קטן גודל זנות. איך אנחנו? תגיד לי, למה לפני 100 שנה היו כאלה צדיקים, ולפני 30-40 שנה כבר התחילו כל מה שאתה רואה היום, פדופיליה ווסטיות ואנסים ואונסים. אתה שמעת פעם סיפור של 30 ילדים בני 16 עד גיל 30 עומדים בתור כמו בקופת חולים לאנוס ילדה בת 16 וחצי שיקורה? אתה שמעת פעם על זה? למה זה קרה באילת לפני כמה שנים? למה ילדים בכיתה בני 15 יורה? 4 ילדים בני 15 בהרצליה אנסו ילדה בת 14? שלושה ילדים בני 14 וחצי, 13, אנסו ילדה בת 15. מאיפה זה בא? זה בא מההשפעה של מה שאתה רואה ושומע. לפני 30-40 שנה התחילה הפיראטי, התחילה הטלוויזיה, סרטים של זנות. אני לא צריך להגיד לך שמה שהתורה כתבה זה אמת. שמה שראו עיניך זה מחמם לך את יצר הרע ביותר. אדם שרואה דברים זנותיים זה מדליק לו את יצר הרע. זה גומר לו את יצר הרע שלו, זה מפרק אותו. הרי מראות של זנות אסורות בתורה. לא סתם אמר הזוהר הקדוש, מי שרואה זנות בעיניו לא יוכל לראות את הקדוש ברוך הוא. איך אתה באותם עיניים? ראית איכס? אתה תראה את השם יתברך? אי אפשר. שם עשה תשובה וכפר והזיל דמעות מהעיניים. לא, דמעות זה דבר טוב, במיוחד הזה שאתה מתחרט ומתוודא. למה? כי דמעות זה דבר מלוח. המלח לבריאות. המלח, מה תפקידו של המלח? לתאר! כך בשר, איך מכשירים אותו? מלח! לכן מי שעשה תשובה על המראות שהוא ראה, יש סיכוי שיראה את הקדוש ברוך הוא. היום תראה, השם ירחם. תראה, תסתכל. אתה יודע מה הולך היום? גועל נפש, יורם. גועל נפש. זה דור שלם שמכור לסרטים. היום כל ילד שני שמחזיק טלפון ביד, יש לו ביד פצצת אטום. על מה אתה מדבר? פצצת אטום. ישבתי במטוס, עד רגע לפני הטיסה, ישב לידי מישהו, אימר בקזינו, שדרך הטלפון. טקסס הולדם דרך הטלפון. חולים. היום לא צריך לצאת החוצה לראות אישה. הוא מדליק את הטלפון, 5 כפתורים, יש לו איזה אישה שהוא רוצה. מיליארד, מיליארד, טריליארדים של סרטים. בכל הווריה, כל... השם ירחם. איך ילד נהיה כזה חולה, סוטה, עומד בתור, לאנוס? איך? אבא שלו בחור טוב, אמא שלו זהב, אחים שלו תיאורים, איך? החברה, הסביבה, האנשים סביבו. מה חשבת?
לכן כמה שיותר להרחיק את הילדים שלנו, את עצמנו מסביב הרעה. כי אנחנו בסוף מושפע, אנחנו ניפול, אנחנו לא נשרוד, אנחנו נתרסק, אנחנו נתאבד, אנחנו נאבד. כי החברה איבדה השתונות. אחרי השיעור הזה יש לי מטרה אחת. אחת, יורם. שאנחנו, אני, רונן, על עצמי, שלא יהיו לי חברים רעים. שלא יהיו לי אנשים שידרדרו אותי, או יגידו לי, די, אתה עושה יותר מדי. תנוח, לא רוצה כאלה. אני רוצה שיגידו לי, תעשה עוד, החיים קצרים, תשיג עוד. אני רוצה אנשים שיחזיקו בי, יעלו אותי עוד ברוחניות, יעלו אותי עוד לעשות למען. לא יגידו לי, לא ידרדרו אותי להיות פחות מוסרי, פחות רוחני. אני על עצמי אומר. אני פעלה לילדים שלי שתהיה להם אישה טובה. אשת חיל אמיתית. אשת חיל אמיתית, איש חיל אמיתי. היום גבר טוב זה גבר. אתה חושב שאני מסתכל על גבר חרדי, דתי או חילוני? אני מסתכל על גבר שיש לו מידות טובות. מידות טובות לפני הכל. היום אישה, מה? לא מעניין אותי. אני אומר לבן שלי, אישה טובה זה מידות טובות. זהו. אישה טובה זה מידות טובות. אישה טובה זה אחת שתרים אותך. תשפיע עליך טוב. לא תדרדר אותך. היום בשנייה אתה הכרת מישהו, נגמר הסיפור שלך. חצי, איזה חצי שעה? חצי דקה, התחברת עליו, נגמר הסיפור שלך. זהו. אתה יודע, בקורונה הייתי אומר לאנשים, הלוואי ונתרחק מאנשים רעים, כמו שמתרחקים אחד מהשני, בגלל המרחק שצריך לשמור. יש אנשים צריך להתרחק מהם, יורם. הם משפיעים עליך לא טוב. הם ישפיעו עליך רע מאוד, הם יגמרו לך את החיים. זה השיעור שלנו. להיזהר ולהתרחק מחברה רעה. כי חברה רעה, תעשה לך חיים רעים. כל אחד פה, מי שרוצה להתקדם ולהיות מתישהו, ירא שמיים, ישר, צדיק, אגון, חביב, נחמד, אהוב, תעשה לך חבר גדול ממך ברוחניות, ולא חבר קטן ממך ברוחניות. כי אם לך חבר פחות ממך ברוחניות, אתה תגיע לשפלות יותר ממה שהוא נמצא בו. אבל אם לך חבר גבוה רוחניות, אתה עוד אולי תעקוף אותו יום אחד. למה? אם חברים יביאו אותנו לרוח, אם חברה שלך תביא אותך לשיעורי תורה, אם חברה שלך תגיד לך, אל תלכי למקומות כאלה וכאלה וכאלה, תקחי, לקח טוב, נתתי לכם תורתי, אל תעזובו. תראו את הלקחים מהאנשים. תראו מה אנשים עברו. אנשים שהיו במועדון מה עברו. אנשים שהיו במסיבה מה עברו. הביאו להם כדור מקולקל עד היום מזומבי. הביאו לה כדור, אנסו אותה. חברה אומרת לחברה, אל תלכי. השפעה טובה. בואי לשיעור תורה. השפעה טובה. חברה כזאת לבת שלך, תהיה רגוע. הבן שלי רוצה לעשות לוטו צ'אנס. אומר לו חבר שלו, ארור מי שמאמר, פסול לעדות. הלוואי. הבן שלי לא יאמר. חבר אחר שיגיד לו, בוא, עזב שטויות, בוא, פתחו פה איזה בית, בוא נשב פה באיזה פארק, בוא, תחזיר את מה שהפסדת אתמול, בוא, גמרת ילד. מי עושה את זה? חברה רעה. אבא טוב, אבא צדיק, אמא טובה. חברה רעה, בני. בת שלך אחת עם חצאית, עד הקרסול. באה לחברה, זה שטויות, תראי להלכה, אפשר שיהיה ככה עד הברך, שארבע אצבעות הזה. פתאום אתה רואה אותה מקצרת את החצאית. היא לא מקצרת כי אמא שלה עם חצאית עד הרצפה. אמא שלה הולכת ברחוב, כל הרחוב נקי. אמא אשמה? הילדה התחברה לחברה רעה, זהו נגמר. לא עלינו, קח את כל הדור הזה. תשאל אותו, למה, איך, מתי, איפה אתה עושה, מה אתה עושה, מי... יגיד לך, לא נגמר בזה. השפעה. איך קוראים לדור הזה? מושפעים. איך כל המחלות של הדור? שפעת. שפעת חזירים, שפעת תופעות, שפעת קורונה. אני קורא לזה שפעת מוסרית. אנחנו מושפעים להיות תת מוסריים. לכן ככה אנחנו נראים. לכן מי שרוצה אחרי השיעור הזה, לא סתם לבוא להעביר פה שעה ורבע, שעה וחצי, אלא להעביר פה שיעור תורה לחיים, שיקח לעצמו דבר אחד מהשיעור הזה. תעשי לך חברה טובה. תעשי לך חברה צדיקה. תעשי לך חברה עם יראת שמיים. תעשי לך חברה שתמיד תרים אותך. שתמיד תעזור לך, תמיד תרומם אותך. כי אם תהיה לך חברה שתמיד תפיל אותך,
או תדרדר אותך, או תלמד אותך לעשות דברים רעים, את תהיי מסכנה בחיים. כי כל החיים זה תראה לי מי חברך, אני אומר לך מי אתה. אם אתם רוצים חיים טובים, חברים טובים. אם אתם רוצים חיים רעים וגמורים, חברים שמדרדרים. ואל תגידי, לא, זה אח, זה חבר. היום אין אח וחבר. היום חבר אני לכל אשר יראוך. דוד המלך לא מצא חברים טובים. אמר, חבר שלי זה רק מי שירא שמיים. זה לא עוד שיעור. זה השיעור. זה שיעור לדור הזה. תפסיקו להיות מושפעים. יש לי בחור אתיופי, גדל איתי באזורים. אחד הבחורים. אמרתי לו, איך הגעת לזה? כל החיים היית ילד מכונן וטוב ובחור זהב. איך הגעת לזה? מהר זה הייתה החברה שלי. יש לי בחור, גדל איתי. שחק איתי כדורגל במכבי נתניה. היום אחד העבריינים הבכירים. איך? אומר חבר אמר, חבר אמר, בוא תנהג לי, בוא תיסע לי קצת, בוא תהיה איתי, קח 300, קח 400. לאט לאט, לאט לאט, לאט לאט, לאט לאט. מהאדם הכי רחמן, נהיה אחד האכזרים. הוא אכזרי? לא. יש לו אבא ואמא, קודש קודשים. חברה רע. לכן כמה צריך להתפלל על עצמנו, על הילדים שלנו. להדריך אותם, לדבר איתם, לשבת איתם, להתרחק מחברה רעה. אי פעם ילד היה מאשן. אל תהיה איתו, זה חוליגן, זה בנדיט. מאשן סיגריות. זה היה בושה. זה היה ילד עבריין. היום ילד שלא מאשן הוא לא גבר. אמין? נדפקו אנשים. פעם אמא שלי חינכה אותי, אל תיגע בה. אל תיגע בה. למה, אמא? היא רוצה, לא אני. אל תיגע בה. למה? תחשוב שזו הייתה אחותך. היית רוצה שיעשו לה את זה? ככה חינכו אותנו. אבל בחוץ מה כולם אמרו? תהיה גבר. מי שלא זה הוא לא גבר. מה אתה, מה אתה? כמו שאמרת, מה אתה? משקף זכור? מה אתה? קרוקס? גוגום? אתה מבין? אז בבית החינוך הכי טוב, בחוץ כלכלים אותך, מה אתה חושב שיצא ממך? הרי מה אתה רוצה להראות לכולם? אני שווה משהו. אתה לא רוצה להראות לקדוש ברוך הוא, אני שווה משהו. אתה רוצה להראות לחברים. לכן כל הדרדור וכל התת מוסר שנמצאים בו היום. אין מוסר. לכן זה שיעור לכל אחד ואחד שיושב פה. ללכת אחרי השיעור הזה ולהגיד לעצמך, מי מהיום יהיה חבר שלי? אני רוצה להתקדם רוחנית, אני רוצה לצאת פה עם שם טוב, צדיקה. רוצה שיהיו לי ילדים טובים, חיים טובים. איך עושים את זה? חברים טובים. יורם, אתה תמיד מוסיף לשיעור הזה, תאמין לי. מה הייתי עושה בלעדיך בקריאת ים, תאמין לי? קהל קדוש, קריאת ים. קודם כל, אני מקווה שהתחזקנו. נשים יקרות, אחיות שלי, התחזקנו קצת? כן? אתם חושבות שהשיעור הזה באמת, באמת, הוא שיעור לחיים, נכון? קחו אותו, שבו עליו עוד פעם שהוא יצא בעזרת השם, תפיצו אותו, תלמדו אותו. תבחרו חברה טובה, חברות טובות, חברים טובים, אנשים טובים, כדי שלכולנו פה יהיה חיים טובים. רגע לפני שיוצאים ויוצאות, רגע לפני שאנחנו יוצאים מכאן, דבר אחד קטן. קודם כל אני, אחים שלי, איך היה שיעור? התחזקנו? כן? התחזקנו, נשמח. רגע לפני שיוצאים, אני רוצה להודות לעודד דודוב, לדודו אסייביץ', לבני, לאימא, ול... ניסים המתוק מקריית ים, שבזכותם השיעור הזה פה היום קיים ו... וגם למשפחת שלמה, שנרתמה וגם ששותפים לערב הזה, שהשיעור הזה הוא גם לעילוי נשמת... קודם כל, השיעור הזה לעילוי נשמת הבן. איך? עידו בן שירלי. והאימא? שרה בת בת שבע. למשפחת שלמה. אז השיעור הזה לנשמת הבן והאימא. השיעור הזה להצלחת כל אחד ואחד שיושב כאן. קהל קדוש, אני מודה לכל מי שנרתם באופן חודש בחודשו, או באופן חד פעמי, לעזור שהשיעור הזה כאן בקריות יתקיים, ויעובר בשידור, ושכל חודש וחודש עד השנה, וגם לאחריה בעזרת השם, אנחנו נעשה, נצליח, ונקדש שם שמיים ברבים, ונעשה נחת רוח לנפטרים, נעשה נחת רוח למשפחה שנשארה, ונעשה נחת רוח לקדוש ברוך הוא.
קהל קדוש, שלושה דברים לפני שיוצאים. אחד, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה בבית, פה, לבית, פה לקריית ים, לכל מקום שנמצא בו, במקום שהוא גר בו, אפשר להזמין דרך מספר 052-977-1033. מי שרוצה את זה שנמתי נהיה בקריות, שוב, באזור שאתם גרים בו, כל אזור שאתם גרים בו, המספר להצטרפות הוא 0... כנסת? אה? כנסת? כן. זה שבט אחי. אני לא בקיא בפרטים, זה מה שיש לי. אבל מי שרוצה את זה מתי נהיה בקריות, שוב, בקריה, בכל קריה או בכל אזור שאתם גרים בו, רוצה להיות מעודכן, המספר הוא 050-63-222-63, לשלוח הודעה, צרפו אותי, שמיר, יצרפו אתכם. בסדר, קהל קדוש, אני רוצה להודות למזמינים. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אני אוהב את בני, אהבה גדולה, איך היה השיעור? כן? תודה שבאת, זה פעם ראשונה שאת באה, הוא אמר לי. אז אני שמח שאת כאן, תודה שבאת, זה משמח את הלב. שתתבשרו בשורות טובות תמיד. ושתדעו ישועות ונחמות. ובעזרת השם, כל אשר נעשה כולנו, בעזרת השם נצליח. שלכם יהיה נחת רוח, ולאבא, לאישה, לבן המתוק, לאחים, למשפחה, יהיה נחת רוח גדול כל ימי חייכם, אמן ואמן. קריית ים, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה לידכם, עונג אחד גדול. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. הגדיל תורה ויאדיר קדיש.